אני רוצה לשאול אותך שאלה שהגיעה לי מאחד המאזינים של הפודקאסט. כן. שהיא שאלה שהפכה להיות קונטרוברסליות משום מה בשנים האחרונות. שירת נשים. או קול באישה ערווה. נו באמת. אז אני חייב לשאול אותך. נו באמת. אני חייב שתסבירי לי את הסוגיה הזו. איך זה הפך למשהו ש... קודם כל זה ממש לא הפך, זה נמצא במקורות שלנו, אבל מי שאפילו בתוך העולם האורתודוקסי שהוא גם כבר, יש לו כל מיני צבעים, יש את החרדים, את נטורי קרתא, ויש את השחור לבן החרדים הזה, ויש לך את הכיפות סרוגות, זה גם אורתודוקסים, וכל העניין של מעמד האישה מאוד שונה בין הימין והשמאל בעולם האורתודוקסי, זה לא אותו דבר. אז היום מי שאומר כל באישה ערווה, או יש עוד נימוק למה נשים הם מאחורה, וזה מפני כבוד הציבור. שזה דברים שנמצאים בתלמוד, זה בעולם שאישה באמת, מבחינה חברתית, זה הכל עניינים חברתיים. זה בכלל לא עניינים. אז איך זה עדיין מתרחש בימינו? איך בן אדם מגיע לבית סוהר, איך בן אדם עובר על כל מיני חוקים ועושה רע? אותו דבר, זה אנשים, מה אתה מתרגש? הם לא מייצגים כלום חוץ מאת עצמם. אתה לא מבין? אני לא מתרגש, אבל זה הרבה פעמים פוגע באנשים אחרים. מי שם עליהם בכלל? תן להם לדבר, השיים כלבים נופחים והשיירה עוברת. מה מתרגשים מהם בכלל? אתה מבין איזה כיף להיוולד רפורמית? תראה, יש אתר באינטרנט, יש גוף שנקרא קולך. תסתכל, נשים אורתודוקסיות לאילה ולאילה, אני חושבת שפלו כמה חרדיות שם, לא יודעת, פאות מה שאתה רוצה, הראש שלהם רפורמי לגמרי. עכשיו, מה זה רפורמי? הם לא אנטי יהדות, הם יודעים שכל הדברים האלה הם לא הלכתיים, הם חברתיים, הם יודעים את זה, והם מוכיחות את זה, הם תלמידות חכמים גדולות, הם מוכיחות את זה מתוך הכתבים ומתוך זה, בשביל זה כבר האורתודוקסים לא סובלים אותם. אתה מבין? זה אנטיקה. שידברו, מה בכלל מתייחסים אליהם? עכשיו, הם נולדו לעולם הזה, מה שאני אומר, תודה אלוהים, שולדת אותי לא בזה, אבל, והם עושות את המאבק מבפנים, והם רוצות שהרבנים שלהם, שאין להם שום מניעה לפסוק ככה, שום קול בערווה וכל הדברים האלה, אבל אין להם אומץ לרבנים האלה. מה זאת אומרת? היו רבנים אורתודוקסים בכל מיני סוגיות, שאמרו משהו, אני לא רוצה לזה, לא התוכנית לזה, שאמרו משהו שלא פגע בכלל בדת, בדרך האורתודוקסית, אבל זה פרשנות מסוימת שלא הייתה פוגעת בהם, להפך אפילו הייתה מוסיפה קצת כבוד לזרם הזה, רק אם אמרו משהו שהיה די חדשני, אבל בסדר גמור, לא היה מזיק, תלו אותם כמעט בכיכר העיר, מהר, עזבו את זה, מי רוצה להסתבך עם העולם שלו?